הן מחזיקים דם בבני מאיים, ובני מאיים הם המאיים עצמם, הקיבה, קרס, דקין, המאיים היוצאים מן הקיבה של הבהמה ומסתובבים סביב הקנתה, וחלחולת בלא שומן שעליהם, החלק האחרון של המאי הדבוק לפי הטבעת. לפי הטבעת, ולפיכך אם טעו בישלו אותם בלי מליחה מותרים, אלא אם כן אסמיק, אולם לכתחילה צריך למולחם, משומן שעליהם דינו כשער בשר, ולכן כשמולחים החלחולת ושער מאיים, אין מולחין אותן בצד פנימי מעבר המאכל, אלא בצד החיצון ששם השומן דבוק, ויש להיזהר למלוח בני מאיים שדבוק בהם שומן. בני מאיים בלא שומן שעליהם, אף על פי שאין מחזיקים בהם דם, מותר למולחם עם בשר שיש בו דם, שמאחר וגם בני מאיים פולטים ציר על ידי המליחה. עדי דטרידי למפלט, לא בלעי, ולכתחילה אין למלוח כבד עם בני מאיים, ובדיעבד גם זה מותר. ובני מאיים ששרו 3 ימים בלא מליחה, לכתחילה יש לצלותם, ובדיעבד שטעו ובשלום יש להתירם. יש לפתוח את הקורקבן ולהוציא ממנו את כל האוכל שבתוכו, ואחר כך למולחו מכל הצדדים מבפנים ומבחוץ. שומן הקנתה שעל הדקין מלא חוטין מלאים דם, ולפיכך יש אוסרים אותם לגדרה אפילו על ידי חתיכה ומליחה. ועכשיו נוהגין היתר, ואותם חוטין של דם כשאדם בקי בהם חותכן ונפשלים היטב, דיינו לנקרם עד שלא יישאר אחד מהם. אף שלכתחילה יש להחמיר בקרס שלא למולגו ברותחים ולא מליחה תחילה כדת, כל מקום בדיעבד יש להורות להקל כשמלג או שבישל את הקרס בלא מליחה, שקרס הוא בכלל מה שאמרו אין מחזיקים דם בבני מאיים. אולם האשכנזים היוצאים ביד רמה נוהגים להחמיר בזה אף בדיעבד. שומן שעל בני המאיים יש בו דם וצריך למולחו. ביצה שנמצאת במאה התרנגולת אחר שחיטה, ואין לה אלא חלמון בלבד, יש להחמיר לדון אותה כדין בשר, ולהצריכה מליחה לפני שיבשלו או יתגנו אותה. וטוב שלא למולחם עם בשר, אלא בעת המליחה, ירחיקם מעט מן הבשר, אבל מעיקר הדין מותר אף למולחם עם בשר. ואסור לבשל ביצה זו בחלב, ורק אם אכל אותה בפני עצמה, מותר לאכול אחרי גבינה ושאר מאכלי חלב. אבל אם יש לה חלבון וחלמון, אפילו אם הייתה מעורה בגידין, הרי זו ביצה גמורה, ומותר לאכול אותה בחלב, ואסור למולחה עם הבשר, שיש לה חוש לבליית הדם מן הבשר. ובדיעבד, אם עבר ומלחה עם בשר, אינה נאסרת אלא כדי קליפה. אם יש לה קליפה, די במה שמשליך הקליפה, והביצה מותרת. ואם לא היה לה, אלא חלמון בלבד, וטעו ולא מלכו אותה, ובשלוע או תגנוע בלי מליחה, בדיעבד יש להתיר על פידת פוסקים רבים מן הראשונים, שגם בחלמון בלבד נחשבת ביצה גמורה. ואין צריך 60 פעם כנגדה כדי לבטלה, אלא סומכים בזה על הפוסקים המתירים. ואם נגמר גם החלבון ונגמרה גם קליפתן, ומלך אותם עם בשר, יש להתירם בדיעבד, אף שלא במקום הפסד מרובה. ביצים שנמצאו בתרנגולת אחר שחיטה, ולא נגמר אלא החלמון, וטעה ובשלם בתבשיל בלא מליחה, אין צריך 60 בתערובת לבטלן, שתערובתן אינן אסורה. וכן אם טעו ובשלו עם מאכלי חלב וגבינה, יש להקל שלא לאסור התערובת במקום הפסד מרובה. ביצה שנמצאת בתרנגולת אחר שחיטה ולא נגמר אלא החלמון
בלבד שצריכה מליחה כדי לבשלה או לתגנה, ושעתה 3 ימים בלא מליחה, אף על פי כן מותר למולחה ולבשלה, ואין דנים אותה כדין בשר ששעה 3 ימים בלא מליחה, שאינו מותר בבישול אלא לצלי, כיוון שהיא רכה, וגם אין מחזיקים בדם, וכדין בני מאיים, שאף על פי שאסורים מדין בשר בחלב, אין מחזיקים בהם דם, והדין כן, אף שלא במקום הפסד מרובה. ביצה שנמצאת במעי התרנגולת, ונגמר גם החלבון שלה, עם קליפה רכה. אף לפי המנהג להחמיר למלוח אותה קודם בשולה. רשאי לגומעה חיה בלא מליחה, כשם שמותר לאכול בשר חי ללא כל מליחה. ארוך אדוני לעולם, אמן ואמן.